כמעט לכל אחד יש או הייתה חיית מחמד, בין אם זה דג זהב קטן או חתול וכלב. בדרך כלל זה נחמד לגדל חיית מחמד כי אפשר לאלף אותה ולשחק איתה. החיה עצמה גם אמורה להכיר את הבעלים של הטוב ולציית לו. אז היום בסרטון נציג 10 חיות מחמד מיוחדות לילדים. אז יישארו למקום הראשון כי הוא יפתיע אתכם, ובואו נתחיל. ורק עוד דבר אחד חשוב, אם אתם רוצים לעזור לערוץ שלנו לגדול ולהתפתח, תרשמו לערוץ וכמובן תלחצו על כפתור הלייק, זה לגמרי בחינם ותוכלו לבטל מתי שרק תרצו. במקום העשירי, צ'יפמנק. החיה הזאת אולי דומה לסדרה בשם דומה, אבל החיה הזאת יכולה להיות חיית מחמד יוצא דופן. הצ'יפמנק יכול לעשות טריקים פשוטים או לבצע פעלולים שונים. הצ'יפמנק הם חיות מחמד עם הרבה השקעה וניקיון, אך הם הופכים לחברים נהדרים אם מטפלים בהם כראוי. הם דורשים מגע אנושי, חום ואהבה במיוחד כשהם צעירים. הרבה מקום ומגוון מזונות, כולל זרעים, פירות וירקות. יכול להיות די נחמד לגדל צ'יפמנק בבית, אבל כנראה שההשקעה הרבה והלכלוך אולי לא שווים את זה. בכל מקרה, החיה הזאת מיוחדת מאוד ובטוח שלא לכולם יש אותה. במקום התשיעי, חזיר פיטבול. תשכחו מהמיתוס הזה על זה שחזירים הם מלוכלכים וטיפשים. חזירים פיטבולים הם אינטליגנטים, כלים לאילוף, חיבתים, סקרנים, שובבים, נקיים, נטולי ריח ואלרגיים לכמעט שום דבר. האינטליגנציה והאישיות המשונה שלהם הופכים אותם לתוספת מעניינת ואוהבת למשפחה. עם זאת, הסקרנות שלהם מביאה אותם לעתים באופן רע, והם עשויים אף להיות הרסנים. לכן צריך לוודא שאתם באמת חוקרים על חזירים כאלה, ולבדוק אם אתם באמת רוצים להכניס כאלה הביתה. מה שכן, הם דומים בצורה יוצא דופן לכלבי פיטבול. במקום השמיני, צ'ינצ'ילה. צ'ינצ'ילות הן יצורים נעלים, ולמרות שנראים קצת כמו עכברים, הן חיות מחמד נהדרות, מכיוון שהתחזוקה שלהם של ניקיון ושל סדר יחסית נמוכה, שקטה וחסרת ריח, ובנוסף יש להם פרווה רכה ויפה. הם נעשים מולפים למדי כאשר מטפלים בהם מגיל צעיר, יכולים ליצור קשר עם הבעלים שלהם. הצ'ינצ'ילות מעדיפות טמפרטורות חמות, נהנות באמבטיות וזקוקות לשגרת האכלה העקבית, הכוללת כדורים ודשא באיכות טובה. ביותם פעילים ושובבים, הם דורשים מגוון צעצועים כדי להסיק אותם, במיוחד פריטים ללעיסה. בכל מקרה, יכול להיות די נחמד לשחק עם צ'ינצ'ילה. זה די דומה לארנב, רק עם הרבה פחות לכלוך. במקום השביעי, קוקטייל. יש אנשים שמגדלים גם טוקים, רובם רועשים, קטנים או גדולים. הקוקטייל, אולימפית מצויצת, היא בין ציפורי המחמד הפופולריות ביותר. הם יפים, ידידותיים, שובבים, פעילים ומסוגלים לחכות דיבור. קל יותר ללף אותם משאר מיני הטוקים הרבים האחרים. בשל גודלם הקטן, מתבחים בשריקה ולעיתים קרובות ניתן ללמד אותם לשרוק מנגינות. יש להם מוניטין של כציפורים עדינות וצייתניות, שאפשר ללטף ולהחזיק אותן. הצבע הרגיל של הקוקטייל בטבע הוא אפור, עם כתמים לבנים בולטים בקצוות של הכנפיים שלהם. צבע פניו של הזכר הוא לבן או צהוב, בעוד שפני הנקבה בעיקר אפורות או אפורות בהירות. בנוסף, שני המינים בעלי כתם כתום עגול על שני האוזניים, מכונה לרוב לחי צנדר, כמו הגבינה. הכתם הכתום נפוץ בדרך כלל אצל זכרים בוגרים, ולעיתים קרובות לא נמצא אצל הנקבות, אז אפשר להיות די בעד לגדל דבר כזה, כמובן בתנאי שהוא לא נשך. במקום השישי, איגואנה. האיגואנה היא לטעת המחמד הפופולרית ביותר. אם מטפלים בכראוי, האיגואנות הופכות להיות חברות נהדרות. עם זאת, הן דורשות הרבה תשומת לב וטיפול, כולל טמפרטורה נכונה, לחות ואור, והן זקוקות למין אקווריום גדול ופירות וירקות מדי יום. האיגואנות נפוצות בעיקר באמריקה הדרומית והמרכזית. תחום תפוצתן משתרע מדרום ברזיל ופרגוואי עד למקסיקו ולאיים הקריביים, ומגיע עד למדינות דרום ארצות הברית, פלורידה ואפילו טקסס. האיגואנות ידועות בחוש הטעם המפותח שלהן, ואפילו מפותח יותר משל בני אדם. יכול להיות שלא הייתם רוצים איגואנה רק בגלל שהיא איטית ובעלת השקעה רבה, בעיקר בביסות חום הגוף שלה. חיה זאת בהחלט מומלצת לאנשים בעלי זמן פנוי ואנשים שמוכנים באמת להשקיע המון תשומת לב על חיית מחמד. במקום החמישי, חרקים והכבישים. יש אנשים שמפחדים מחרקים כמו הכבישים ומקקים או אפילו נגלים מהם, והוא נודה שכמעט אף אחד לא אוהב אותם. למרות זאת, עדיין יש אנשים שמגדלים חיות כאלה. זה אולי נראה מוזר להחזיק חרקים או הכבישים כחיות מחמד, אבל הם יצורים ייחודים ומרתקים, וגם שקטים ודורשים מעט מקום ותשומת לב. ג'וקים וכמה טרנטולות הופכים את חיית המחמד לחיות המחמד האולטימטיביות, מכיוון שהן צייתניות למדי וחסרות אמצעי לחימה רציניים כמו נשיכות ושריטות. מה שכן, רוב הסיכויים שאם מישהו יתחיל לגדל חרקים, פשוט אף אחד לא ממש ירצה לבקר אותו. אז עדיף שתקחו את זה בחשבון אם אתם רוצים להביא כמה טרנטולות הביתה. במקום הרביעי, כיסנאי דואה.
מי שהיה בארצות הברית יודע שיש המון סנאים שמסתובבים באופן חופשי. אז מסתבר שגם באוסטרליה חי סוג אחר של סנאי, למרות שהסחר בו לא חוקי שם. בנוסף לסנאים רגילים באמריקה, את הסוג הזה אפשר להפוך לחיית מחמד, שם וגם בישראל הוא חוקי, אבל זה לא סנאי רגיל. כי סנאי דואה, וכמו שהשם שלו מרמז, זה שהוא בעצם אף באוויר. הוא חיה חברתית ויכול לדעות כ-50 מטרים. עם חיות מחמד אקזוטיות ופופולריות בצפון אמריקה, ויכולים ליצור קשר הדוק עם הבעלים שלהם כאשר מטפלים בהם מגיל צעיר. כי סנאי הדואה הוא חיה לילית, ולכן העיניים שלו רגישות מאוד לאור. הם אוכלים פירות למיניהם ובדרך כלל מתבלבלים ביניהם לבין חיה אחרת ששמה היא סנאי דואה. יכול להיות נחמד לגדל חיית מחמד כזאת, רק שלא יעוף בכל הבית ואוכל את כל הפירות בסלסלה. במקום השלישי, קיפוד. לפעמים, היום אולי קצת פחות, אפשר לראות קיפודים בטבע, בדרך כלל כמעט ולא מעיזים להתקרב אליהם. אולי בישראל אסור לגדל אותם כחיית מחמד, אבל בארצות אחרות מותר לגדל אותם והם נחשבים לחיית מחמד מעולה. הם דוחשים תחזוקה נמוכה למדי, עם תזונה מורכבת בעיקר מחרקים, פירות, ירקות, מזון לחתולים או לכלבים, והם תוספות טובות לתזונת הקיפוד. אבל חלב פרה אסורה לגמרי לקיפודים. כשבוחרים קיפוד כחיית מחמד, תחפשו אחד צעיר, בריא, עם מזג ומעולף. הקיפודים קצת עצבניים ויהפכו לכדור כשמאיימים אליהם או שמרימים אותם. קיפוד מטופל ומעולף, שסומך על הבעלים שלו, ירקח את הקוצים ואז הם לא יהיו מפחידים. אבל תחכו שנייה אחת לפני שאתם רצים לקנות קיפוד או לקחת מהטבע. חשוב לזכור, בארץ הם אסורים לגידול. במקום השני, נמאס לכם מכלב או חתול, אז תנסו לגדל חמוס. לפעמים יש חמוסים גם בגני חיות. יש כאלה שקוראים להם גם סמורים, אבל בעיקרון זה בערך אותו הדבר. חמוסים הופכים להיות חיית מחמד מצוינת לבעלים, שלוקחים את הזמן להיקשר אליהם. הם שקטים באופן טבעי, ידידותיים, חכמים וגם קצת ערמומיים. מסוגלים לבדר את עצמם כשאתם לא בסביבה לשחק איתם, ושעלול להוביל למרבה שובבות וצרות אם הם נשארים זמן רב ללא פיקוח. מכיוון שהם צעדים טבעיים, ייתכן שיקח קצת זמן עד שחמוסים יתקשרו עם בעלי חיים אחרים בבית. ניתן לאמן חמוסים לבצע טריקים יפים ומשעשעים. תזונתם העיקרית היא עכברים ומכרסמים קטנים. בעבר הם היו פופולריים ביותר ומלאכים השתמשו בהם כדי להחיק מכרסמים ומזיקים, משום שהחמוסים צרים בגופם והם יכולים להשתחל לתוך המחילות. הבעיה היחידה בחמוס שיש לו ריח רע ביותר, בערך כמו בואש. למרות שיש כל מיני דרכים לטפל בזה, הריח עדיין יישאר. אז אם אין לכם בעיה עם ריח, תנסו לגדל חמוס, והדבר שתרוויחו ממנו כנראה שום עכבר לא יציק לכם. במקום הראשון, וולבי. בגני חיות רואים קנגרו ואפילו במקומות מסוימים אפשר לגעת בהם ולהכיל אותם. אז זהו, שזה קנגרו די קטן, אבל מספיק כדי שאפשר לגדל אותו כחיית מחמד. גובהם בין 33 ל-75 סנטימטר. מיני הוולבי חיים באזורי יערות לחים ועד למדבריות יבשים. לפעמים הם גם חיים במורדות הרים ושלגים לאורך אוסטרליה, טסמניה, גינאה החדשה וכמה מאיים באינדונזיה. בעלי רגליים חזקות בדומה לקנגרו ויכולים לקפוץ מהר כדי לברוח מטורפים. לרוב הם פעילים בלילה, אם כי כמה מינים של הוולבי פעילים גם ביום. הם אוכלי צמחים אך גם עלים, פירות ואפילו חרקים. קנגרו קטן, זהו חיות מחמד ייחודית. קשר הדוק בין הבעלים לבעל החיים ייווצר בעת האכלת הגור הקטן של הוולבי בעזרת בקבוק חלב שמתאים להם. אמנם ניתן להפוך אותם לחיית מחמד טובה, אבל הם זקוקים למקום מוגדר היטב עם הרבה מקום להסתובב בחוץ, באופן טבעי. חיות הכיס הללו יחקרו את כל חלקי הבית אם הם אינם מפוקחים. וולבים מבויתים הם בעלי חיים עדינים וצייתנים שיכולים להפוך לחברים נהדרים. וואו, איזה חיות מקסימות, נכון? אז זהו, זה הכל להיום. אם אתם אהבתם את הסרטון, נשמח מאוד שתירשמו לערוץ, וכמובן תלחצו על כפתור הלייק. זה לגמרי בחינם ותוכלו לבטל מתי שרק תרצו. על הדרך תרשמו לנו למטה בתגובות, מה היה המקום האהוב עליכם ואיזה חיה הייתם רוצים לגדל מן הרשימה הזאת. מקווים מאוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.